מה אמר? כל כך הרבה כאב. הכל מצולם, אור. איתי, זה מצלם? שרפו. רואים באמצע את ה... כן, כן, מצלם הכל. אור, תגיד משהו לאומה. אם אני מת פה, שתדעו ששנאתי את איתי. יאללה. של לעבוד חביבי. קדימה. 14, deal with it. בצנזורה. רגל. לא ברגל. תקראו. משהו כואב לי. אבל אל תחזיק מהאגזוז. זה לא אגזוז. תרים אותו, תדחוף אותו לשביל. טוב קשה. רגע. תרים את הכידון ותדחוף לשביל. איך? תצא מזה איכשהו. הנה, ככה, כן. אתה מרגיש שהוא עומד להידרדר לך? לא, אולי. כן? לא, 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 לא. בא לעזור לך אתה חמודי. בגבעה, בגבעה אתה לא רבותיי, עבודת הסרט של הבנים ביחידת אינדור בהרי קפריסין. כעת עולה שתי אופנוע של אור שנכנס לעמדה, סופר את הצעדים. אור, לנקות את המושב, לנקות את המושב. יפה מאוד. נראה לך משהו אחר. למי אותך? יפה מאוד אור, יפה מאוד איתי. לוקח מים.